עכשיו, אני אדבר איתכם על נושא שהוא נושא קצת חדשני בעולם, ולמעשה נוגע בנתח גדול מאוד באוכלוסייה, שהוא לא כל כך מוכר בעולם הרפואי, אבל לאט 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 ככה בזחילה יותר ויותר שמים אליו לב בשנים האחרונות. אני חושב שהנושא הזה צמח אצלנו במחלקה ואצלי במרפאה בגלל התחום המיוחד הייחודי שאנחנו עוסקים בו, שזה כאבים ועם שילוב של נוירולוגיה, ולאט לאט אנחנו ראינו חולים יותר ויותר שאין לנו מענה עבורם, ולכן צמחה המרפאה הזו שנקראת מרפאה לעצמה גופנית. אני חושב שהדבר הטוב ביותר שאני אעשה, אביבה, אפשר טיפה לחבות אור או להחליש שם? אז אני חושב שאחד הדברים הנכונים שכדאי לעשות הוא פשוט להציג לכם את הדברים דרך חולים, שאני אספר לכם מה מדובר, ודרך הדבר הזה אתם תוכלו להבין יותר טוב את התופעה. אז החולים, אחד מהם הוא בחור, בן 26, בחור נורמטיבי לגמרי, רגיל לחלוטין, לומד בטכניון, תואר שני למחשבים, קצין בצבא, איש רגיל לחלוטין, חיי משפחה רגילים, שהתחיל לסבול מכאבים בלסת העליונה פה, באזור של השיניים, כשלוש שנים לפני שהוא בא אליי למרפאה. עכשיו, האיש הזה עשה בדיוק מה שכל אחד מכם היה עושה. הוא הלך לרופא שיניים. הלך לרופא שיניים, ורופא שיניים עשה מה שרופא שיניים עושה, עשה לו צילומים, מצאו לו איזה מקום לעשות סתימה, עשו סתימה, זה לא עזר. אז הרופא אמר, בוא נעשה טיפול שורש, עשו טיפול שורש, זה לא עזר. בסוף, אחרי שהכאב נמשך, החליטו לעקור את השן, עקרו את השן. אבל זה לא עזר. אז הוא הלך לרופא המשפחה, ורופא המשפחה בדק אותו, ונתן לו כל מיני תרופות ונגד כאבים, וזה לא עזר, ואז הוא החליט ללכת לנוירולוג, אולי זה מהראש. הנוירולוג עשה לו את החלק שלו, עשה לו סיטי מוח, לא מצאו כלום, עשו סיטי צוואר, לא מצאו כלום, קיבל כל מיני תרופות משככי כאבים, הזמן עובר וזה לא עוזר, ואז הוא הולך לרופא שיניים בחזרה, פעם הולך לרופא פה ולסת, פה ולסת עושה סיטי של מפרקי הלסת, צילומים פנורמיים, וזה לא מוצאים שום דבר, ואז אומר, בוא, החולה משכנע את הרופא, אני לא יכול יותר עם הכאבים, ועוקרים עוד שן. עוקרים שן ליד השן שהייתה כואבת לכאורה, שנעקרה, ועוד וזה לא עזר, הוא חוזר לרופא ודורש, ועוקר עוד שן סמוך לזה. זה לא עוזר. כאב נמשך, הוא הולך לאורתופד. מה לאורתופד ולכאבים פה? הוא לא יודע, אולי זה מהצוואר. אורתופד שוב פעם שולח אותו לבדיקות, עושה לו EMG, זה לא נותן שום דבר, הוא הולך לראומטולוג, אולי זה איזה סוג של דלקת, עושים לו בדיקות, זה לא מוצאים שום דבר, ואז הוא הולך לרופאים פרטיים בכל הארץ, לא מוצאים כלום, הוא קיבל עשרות סוגים של תרופות, ואתם יכולים להבין באיזה מצב הוא נמצא. הבחור לא יכול ללמוד, כל הזמן הראש שלו בכאבים, כל הזמן הוא חושב רק איך כואב לו ומה הוא יעשה, הוא לא יכול לעבוד, הוא הפסיק לעבוד, זה הבחור שלמד תואר שני למחשבים בטכניון, איש באמת ייחודי, הוא נכנס לייאוש, הוא היה אצל עשרות רופאים, לא מצאו אצלו שום דבר, ואין פלא שהוא כבר מיואש, הוא מאוד כועס על הרופאים, הוא לא מבין איך לא מוצאים מה יש לו, וכולם אומרים לו הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר, וכשמישהו אומר לו, תשמע, כנראה זה בראש שלך, לך לפסיכיאטר, הוא נעלב, ולא רצה יותר לדרוך אצל הרופאים. עכשיו, מה הקשר בין החולה הזה והגברת הזאת? גם זאת גברת נורמטיבית לחלוטין, אישה שהיא עובדת בתחום החינוך, יש לה בן זוג, יש לה ילדים, היא מנהלת חיים רגילים לחלוטין, אבל יש לה בעיה כזאת של האור. מה שאתם רואים פה זה פצעים ברגליים, הפצעים האלה מגלידים, ואז היא מגרדת אותם, והגרד הזה הורג אותה, משגע אותה, לא עוזב אותה, לא נותן לה מנוחה, כל הזמן גרד, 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 והגרד הזה מפושט בגוף, למעשה לאיפה שהידיים שלה מגיעות, שם היא מצליחה לגרד והיא פוצעת את עצמה, ממש עד זוב דם. לא מצליחה לשלוט בדבר הזה, נמצא כבר 10 שנים במעקב של מרפאות אור לסוגיהן השונות, ולא מוצאים דבר, עשו לה ביופסיות, קיבלה כל משחה אפשרית שיש בעולם, ולא מוצאים שום דבר. אז מה בעצם הקטע בין הדברים האלה, ולמשל המצב הזה? זו אישה שהגיעה למרפאה שלנו עם צליעה, אתם רואים איך היא הולכת, זו המרפאה שלנו. היא
אישה. אתם ראיתם אנשים כאלה בוודאי ברחוב, שום דבר יוצא דופן, הולכת עם מקל, צולעת. יש משהו בהליכה שלה שבאופן נוירולוגי אפשר יותר להבין מה זה, אולי זה לא גלוי לעין הרגילה, אבל בוודאי שיש כאן משהו כזה. הבחור הזה שאתם רואים פה, בחור בן 30, שהתחיל עם בעיות לפני כ-10 שנים לפני שהוא הגיע אלינו, משהו בגיל הצבא, הוא התחיל לאט לאט לפתח איזושהי הפרעה של סטייה בכף הרגל עם צליעה כזאת, והצליעה הזאת התפשטה, ההפרעה הזאת התפשטה גם לידיים שלו, הידיים שלו מוחזקות במין תנוחה כזאת שיש קושי להחזיק את היד ולפתוח אותו, הוא הולך עם סדים כאלה שיפתחו לו את היד, הוא מתנייד אצלנו, התנייד בכיסא גלגלים, יש קושי ללכת וקושי לתפקד. הבחור הזה לא יכול לפתוח את העיניים שלו. העיניים שלו נעצמות, ולמעשה יש לו קושי גדול לפתוח את העיניים. לפעמים הוא מצליח לעשות כל מיני טריקים כאלה וכך ופה, ואז באיזושהי נקודת זמן פתאום העיניים נפקחות והוא מצליח, אבל הן נעצמות. למעשה האיש התעוור, ובאופן פרקטי הוא עיוור, הוא קיבל אפילו תעודת עיוור, ומנהל את חייו בתור עיוור, אשתו לוקחת אותו לכל מקום, ויש לנו פה בעיה. ואנחנו, מה? כשהוא פוקח את העיניים, אז הוא יכול לראות. אבל מעשית, הוא בעצם עיוור. הוא בעיניים עצומות כל הזמן, כך שמבחינתו יש חושך כל הזמן. הוא לא יכול לראות טלוויזיה, הוא לא יכול לקרוא, הוא לא יכול לעבוד. לזמן קצר הוא מגרד כך, הוא יכול לפתוח את העיניים, ואז הדבר הזה נפסק. אז מה זה למעשה... עם היד. אז מה למעשה מדובר כאן? למעשה מדובר פה בסימפטומים שהרפואה מגדירה אותם היום סימפטומים שלא מוסברים רפואית. כלומר, לאנשים האלה, בעצם מה שאתם רואים פה, אין שום מחלה גופנית ברורה ומוכרת. מה זה אז, אם ככה? אם זה לא איזושהי מחלה גופנית מוכרת, מה בעצם מדובר כאן? מדובר בעצם בסוג של הפרעה בקשר גוף נפש. לכל האנשים האלה אין למעשה מחלה גופנית, לבחור שצולע אין שום שיתוק, אין שום פגיעה, לאישה שצולעת, לגבר הזה עם העיניים, וגם לאישה שמתגרדת ויש לה מחלת אור כזאת קשה עם הפצעים, וגם לבחור עם הכאבים, למעשה אין מחלה גופנית. הבעיה אצלם היא בקשר בין הגוף והנפש. עכשיו, הקשר הזה בין הגוף והנפש הוא לא דבר חדש, לכולכם יש את זה. לכולנו יש את זה, לכל בן אדם יש את זה, זה דבר נורמלי בגוף שלנו. כולנו בזמן התרגשות או מתח מרגישים דופק מהיר, אי שקט, פרפרים בבטן, חוסר תיאבון, לפני בחינה, שלשולים, מתגרדים, לא נוח, זזים וכך הלאה. וגם השפה שלנו היא כוללת המון ביטויים שמראים שאנחנו מתייחסים לדבר הזה. ואנחנו מתייחסים ומבטאים רגש דרך ביטויים גופניים, רחב ליבו, אנחנו יודעים שאפשר לקבל התקף לב, בלה, נכון? פקע ליבו מצער, קרנו פניו, נפלו פניו, סך הקומתו, נושא מסע על כתפיו, הלבין שערו, וכמובן המשפט האימורטלי הזה, נפש בריאה בגוף בריא. כלומר, הקשר בין גוף ונפש הוא אצלנו בנורמה, אנחנו מדברים על זה, אנחנו מקבלים את זה ומכירים את זה. מצד שני, הקשר הזה בעולם הרפואה הוא מאוד מאוד מצומצם, הרפואה מאוד מאוד ממוקדת בלמצוא את הסיבות הברורות לדברים, והחלק הזה לאורך השנים היה בצד, לא באשמת הרפואה, גם באשמת, או לא באשמת, גם בגלל האנשים, יש קושי גדול לעשות את הדברים האלה. אם אתם חושבים שמדובר במשהו נדיר או במשהו יוצא דופן, אתם טועים. מעריכים שכ-25% מהחולים שמגיעים למרפאות סובלים מתופעות כאלה, שבעצם לא המחלה עצמה היא העיקר כאן, אלא הקשר בין הגוף והנפש, וכשמסתכלים על מרפאות ייחודיות או קיצוניות יותר, כמו המרפאות שלנו, בית חולים, שמגיעים חולים יותר מורכבים, אפילו שליש מהחולים יכול להיות שסובל מהדבר הזה. מה שמיוחד, הסבל שנגרם לחולים כתוצאה מהדברים האלה, הוא סבל כמו שלכל חולה אמיתי. לא מדובר בדברים דמיוניים, מדובר בדברים אמיתיים לחלוטין. החולים האלה מרגישים בדיוק מה שמרגיש אדם משיתוק, או מישהו שיש לו גרד אמיתי, או עיוורון, או כך הלאה. או הכאב. אלה תופעות שמתבטאות בדיוק כמו כל מחלה אחרת. התוצאה היא הסבל האישי הוא רב, הוא גדול מאוד, אנשים מאוד מאוד סובלים.
מצד שני, הרופאים לפעמים כועסים עליהם. הכל בסדר אצלך, מה אתה רוצה? תפסיק כבר. והחולה הוא בסכנה של פגיעה. הם עושים המון בדיקות, המון טיפולים, המון פרוצדורות, כי החולה רוצה שיעזרו לו, ולא מוצאים שום דבר. כך שהם בסכנה בעצם לפגיעה. זה מצוי כמעט בכל התחומים ברפואה. בכאב, אנחנו רואים המון אנשים כאלה שהכאב בעצם אצלם מבטא הפרעה בגוף נפש, דיכאון, חרדות, מצוקות שונות. כל מיני סוגים של כאבים, כאבי ראש המון, כאבים בגב, כאבים בבטן ואחרים. בנוירולוגיה אנחנו רואים המון אנשים כאלה, עם שיתוקים, עם נפילות, עם התעלפויות, עם קושי בדיבור והלאה. במערכת העיכול אנשים כאבי בטן בלתי נשלטים, בעיות מיניות שונות, בעיות בשלפוחית, כאבים בשלפוחית, בעיות של בליעה, דיבור, חנק, גרד, קוצר נשימה, כאבים בחזה של לא מוסברים ועוד ועוד ועוד. אין סוף, אין במעשה מערכת שהיא נקייה מהדבר הזה. יש מאפיינים לדברים האלה, זה פוגע יותר בנשים, הולכים להמון רופאים, מאוד מאוד מבקשים עזרה, ודבר מעניין, תרופות בדרך כלל לא עוזרות. הם מפתחים מעין אלרגיה לתרופות. כל תרופה שאתה נותן להם גורמת רק רע, עושה להם הרגשה לא טובה. ולמעשה ישנה פגיעה קשה בתפקוד, פגיעה קשה מאוד בתפקוד. מה מדובר כאן? מדובר כאן בתופעות שהן יכולות להיות שייכות לשלוש קבוצות. יש דבר כזה שקרה הפרעה סומטית. בהפרעה הסומטית החולה לא יודע בכלל למה זה נגרם לו. הוא משוכנע והוא מרגיש כאילו מדובר במחלה כמו כל מחלה. אין לו שום קשר לדבר הזה. יש דבר כזה שנקרא הפרעה מדומה. בהפרעה מדומה לחולים לפעמים יש רמז תובנה שאולי הם באמת לא חולים. אולי. אבל מה? הם חייבים להיות את תפקיד החולה בחברה. זה לא הצגה. יכול להיות שכשהם היו ילדים, ההורים שלהם התייחסו להם רק כשהם היו חולים. ומפה צמחה הפרעה כזאת, שהבן אדם הזה חייב להיות חולה כל חייו. ולכן באופן תת מודע, המוח מייצר מחלות. ויש גם כאלה שהם רמאים, שעושים את זה כדי להרוויח, אבל הם המיעוט של המיעוט של האנשים הללו. עכשיו, אנחנו רואים הרבה אנשים כאלה. כמו שאמרתי, יכול להיות שאפילו רבע מהחולים שלנו הם כאלו, ולא היה לנו פתרון, לא היה לנו לשלוח אותם. היה צורך לתת מענה. חלק מהאנשים האלה מתייחסים לחולים כאילו מדובר בהפרעה גוף נפש, אז כנראה נפש חולה, מדובר באנשים שיש להם איזושהי הפרעה נפשית, ולכן הם מתנהגים כך. ועולה השאלה, מה נכון? האם הסבל האישי גורם לתופעות, או שהתופעות גורמות לדיכאון ולהפרעה רגשית? מה הביצה ומה התרנגולת? המציאות מראה לנו, זה בכלל לא משנה. צריך לטפל בכל המרכיבים של המצב הזה בו זמנית. והמרכיבים הם סימפטומים גופניים, כל התופעות הגופניות האלה, גם הפרעות רגש, כי כל המצב הזה מכניס את האנשים לייאוש ולדיכאון, וגם צריך לשנות את התפיסה וההתנהגות, את כל הסיטואציה של המצב הזה. ואנחנו בנינו מרפאה שלמעשה מטפלת בשלושת המרכיבים האלה בו זמנית ביחד, ואני רוצה להסביר פה מה הבעיה בעצם של הדבר הזה. למה בעצם היה צריך לבנות דבר כזה ולא להשתמש במסגרות קיימות? תארו לעצמכם שהחולים סובלים מאיזושהי טראומה, איזשהו קונפליקט, משהו שמתנגש בראש של הבן אדם, שיוצר קושי פנימי להתמודד עם המצב. תארו לעצמכם למשל בחורה שנאנסה בגיל צעיר על ידי קרוב משפחה, ומדחיקה את זה. ההדחקה היא למעשה מנגנון הגנה, זה לא משהו סתמי. זה מנגנון הגנה שמאפשר לחיות, כי איך אפשר אחרת לחיות עם טראומה נוראית כזאת? זה אסון. אז הפתרון שהמוח מוצא זה לשכוח מזה. אבל אי אפשר באמת לשכוח מזה, אפשר רק להדחיק את זה עד רמה מסוימת, וזה כל פעם יכול לטפטף ולעלות זיכרונות. אבל יש קושי מאוד גדול להתמודד עם המצב הזה. המנגנון בעצם, שלפעמים הוא בא לפתור את הטפטוף הזה ואת הצורך להתמודד עם זה, הוא שלהפוך את המצוקה הנפשית הזאת לבעיה גופנית. ועם בעיה גופנית הבן אדם יותר קל לו להתמודד. אז תראו לעצמכם שבמקום כאב לב במונחים הארטילאיים שלו, במקום העצבות נוצר כאב גוף, כאב גב או כאב ראש או איזשהו כאב אחר, ועם זה הבן אדם בא למרפאה. עכשיו, לחולה עצמו, למטופל עצמו, אין שום מושג שהתהליך הזה קורה אצלו בראש. זה בתת מודע. ואז שהרופא אומר לו, תראה, אני מציע לך, לא מצאתי שום דבר, אני מציע לך, לך לפסיכיאטר. הבעיה שלך היא נפשית. החולה תופס את זה בתור איום. למה? מפני שכל חייו הוא בורח מפני ההתמודדות עם המצב הזה. הוא מתחמק מזה. לא הוא מתחמק מזה, אלא המוח. ולכן
לשלוח את החולים האלה לטיפול נפשי, בעצם זה איום מבחינתם, והם לא מגיעים לטיפולים נפשיים. הם נשארים אצל הרופאים, ולמעשה נשארים מחוסרי טיפול. אז מה שאנחנו עשינו, בנינו בשביל האנשים האלה מרפאה ייחודית. המרפאה נמצאת בתוך הנוירולוגיה, היא איננה מרפאה נפשית. אנחנו עוצרים את כל הטיפולים, עוצרים את כל הפרוצדורות, ואנחנו עושים חוזים עם החולים, אנחנו נטפל בכם, ניתן לכם עזרה, ואתם תגיעו לטיפול. הבסיס של המרפאה הזאת, שנקראת מרפאה להעצמה גופנית, כי אנחנו עוסקים בחלק הגופני כאן, הוא הערכה נוירולוגית ופסיכיאטרית, שזה המרכיב. אנחנו עושים הערכה בצוות רב מקצועי של כמעט כל צוות המרפאה, שמעריכים את הסיטואציה של החולה, ואז ביחד מחליטים איזה טיפול לתת. הטיפול שניתן הוא מהרבה הרבה מסגרות, ואנחנו נותנים טיפולים בכמה וכמה אופנים. נותנים טיפולים שהם טיפולים התנהגותיים, שבאים לשנות את ההתנהגות של החולה ולתת לו כלים להתמודד עם הנטיות שלו, למשל עם הגרד, איך לשלוט בגרד, או עם כאב, איך לשלוט בכאב. אנחנו עושים לצורך זה למשל היפנוזה וביופידבק. אנחנו נעזרים בטיפולים גופניים, כי אם הגוף מדבר בעניין הזה, גם אנחנו נדבר עם המוח דרך הגוף. אז אנחנו עושים טיפולים בתנועה, טיפול בפלדנקרייס, טיפול באומנות, טיפולים במגע הרבה, ואנחנו עושים טיפולים למוח עצמו, לטפל בבעיה המקורית שאנחנו מנסים לחפש אותה ולעשות, וזה על ידי פסיכותרפיה, קבוצות תמיכה, EMDR ועוד טכניקות נוספות שאנחנו משתמשים בהן. המרפאה היא מרפאה ייחודית, אין הרבה מרפאות כאלה בעולם בכלל, בישראל בהחלט. יש לנו המון המון חולים, מעל 1,500 אנשים שסובלים מבעיות כאלה שמצויים אצלנו במרפאה, מגיעים מכל הארץ, מרפאה היא גדולה, ואנחנו מגיעים לאחוזי הצלחה בכלל לא רעים. אני אתן לכם פה דוגמה, לפני שאנחנו מסיימים, כי אנחנו מיד מסיימים, לסוג של דברים שאנחנו עושים. זה טיפול שנקרא סוג של EMDR. EMDR זה טכניקה שנועדה לטפל בדברים טראומטיים כדי לפתוח אותם. ומה שאתם רואים פה, הטיפול הזה נעשה בצורה כזו. נותנים לחולה לצייר משהו. והחולה הזאת היא חולה שהייתה פגועה מאוד, הייתה עם פגיעות משפחתיות, בנוסף לזה הייתה גם בפיגוע, סובלת מאוד מבחינה רגשית, בדיכאון, כאבים בלתי נשלטים, 24 שעות, כבר שנים על שנים, עם קושי גדול מאוד להצליח בטיפול. אז נותנים לה לצייר, זה הציור הראשון שהיא עושה, ואומרת, תגידי מה את מרגישה. והיא כותבת, זעם, דיכאון, אגרסיביות, חוסר שקט בראש. לוקחים את הדף הזה ונותנים לה דף חדש ואומר, בואי תחשבי איך את יכולה לשפר את זה ותציירי את זה. זה נעשה ככה, ממש דקה אחרי דקה. פה היא אומרת, אני כבר רוצה להגיע לרגיעה, להקטין את הרעש בראש, והיא כבר מצייר ציור יותר פתוח. ממשיכים, לוקחים את הדף, בואי תחשבי עכשיו איך היית רוצה לראות, להגביר את הרגיעה, חיבוק של הבעל שנותן כוחות, כאן היא כבר מדברת על בן הזוג. היא מציירת כך את המשפחה שלה, זה החיבוק של הבעל. כאן היא מציירת אם בן הזוג ניתן לצאת לדרך, מאוד קשור. כאן היא מספרת, אני כבר רוצה להיות בקשר עם חברים, והיא מסיימת את הדבר הזה של חברים, יש חברים ביום ובלילה. הדבר הזה לקח בערך 10 דקות לצייר אותו, ציור אחרי ציור, ואתם יכולים לראות שמההתחלה, איך את מרגישה כעת ואיך את רואה את העולם שלך, והיא מצייר זעם אגרסיביות וחוסר שקט, היא מצערת שיש מקום לעתיד. הדבר הזה נועד כדי לפתוח דלת, להתחיל שיחה ולייצר איזשהו רגש חיובי אצל הבן אדם הזה ולזוז הלאה. מה הבעיה כאן? אני רק רוצה להראות לכם איך מסתכל על זה, מה מטפל. אתם רואים פה איזושהי בעיה בציור הזה פה למעלה? מישהו רואה פה בעיה? מה? מה הבעיה עם השמש והירח? הבעיה עם השמש והירח, שזה מצב שלא קורה במציאות. זאת אומרת, היא ציירה מצב שבלי להגיד הרבה, היא בעצם מציירת מצב שהיא לא מאמינה שהוא יכול להיות מציאותי עבורה. הציור הוא לא מציאותי והיא לא מאמינה שיש חברים ביום או בלילה והיא יצאת עם בעלה ככה לעולם הפתוח, זה מציאותי. היא לא מאמינה בזה. אבל זאת נקודת ההתחלה שהמטפל יוצא החוצה איתו. זאת נקודת ההתחלה. מפה נוצר קשר. מה שאני רוצה לראות לכם פשוט איך מטפל ש... זה סוג של טיפול באומנות עם שילוב של טכניקה של EMDR שעובדת מהר על חילופים של דברים. אנחנו הולכים לסיים, אני רוצה להראות לכם עוד שני דברים שאנחנו עושים. אחד הטיפולים שאנחנו עושים
הוא ביו-פידבק. הביו-פידבק היא טכניקה שאתה עובד מול מחשב. מה שאתם יכולים לראות כאן בתמונה זה את איגל, דוקטור גליקסמן, שיושב עם המתאמת שלנו להדגמה. היא מחוברת באלקטרודות למחשב, והוא באמצעים של דיבור מנסה לתת לה הנחיה איך לשנות את מצב התודעה שלה למעשה. היא עירנית לחלוטין. והמכשיר מודד את האנרגיה, את הפעילות החשמלית שיש לה בגוף, זה נקרא פעילות חשמלית של מערכת העצבים, ואתם יכולים לראות שתוך כדי ההנחיות שלו היא מצליחה להוריד את העוצמה של הגירוי הזה. וזה בעצם המשמעות של ביו-פידבק. החולה רואה מה שקורה על מסך המחשב, אתם רואים, זה מה שרואים במסך, הוא רואה את מה שקורה ויש לו פידבק על הביו שלו, על הגוף שלו עצמו, ועל ידי זה הוא מייצר קשר בין הגוף והנפש, והם בעצם מקבל כלי שאיתו הוא יכול להשתמש. בהרגשה הזו שנוצרת עכשיו, הוא יכול להשתמש גם במצבים אחרים. ואני אסיים עם טיפול אחר, טיפול בהיפנוזה. כאן אתם יכולים לראות אישה שהגיעה לנו לחדר מיון ב-11 בלילה, באופן פתאומי, עם קיבוץ כזה של הפה ושיתוק של הפנים. היה מחשבה שמדובר בשבץ, זו אישה בת 30, שסיפרה שהיה לה שבץ בגיל 25, אוטם מאורה מוחיסט אומרת, אבא שלה ואח שלה נפטרו משבץ, היא אומרת, והיה פחד שזה מה שקורה, והושפזה אלינו להשגחה. למחרת בבוקר, כשראינו את זה, מבחינה נוירולוגית זה די ברור שלא מדובר בהפרעה מסוג שבץ, בבירור למעשה היה מדובר שמדובר כנראה בהפרעה של גוף נפש, ואני עשיתי לה תהליך של היפנוזה במחלקה, אתם רואים זה נעשה במיידי. ואתם יכולים לראות שתוך היפנוזה, מיד לאחר הדבר הזה, התופעה הזו משתחררת ב-90% מהמצבים, אתם רואים שהפה כמעט ישר, כשהיא יצאה מתוך התהליך הזה, הסתכלה עצמה ואומרת, תודה רבה, הלכה ונעלמה. אנשים האלה בהיפנוזה ניתן לעזור להם, לעזור היטב, כמה שזה יותר חריף, אפשר לעשות את זה יותר טוב ויותר מהר, אבל אין שום ספק שגם בדברים ארוכים יותר אפשר להיכנס ולהשפיע בטיפולים האלה. בסך הכל, מה שהמסר הוא צריך להיות, שיש הרבה מאוד אנשים כאלה, אבל אפשר לעזור להם, יש לנו היום את כישורים והיכולות לעזור להם פה במרכז, ותודה רבה וערב טוב.